שלנו תבוא. אם כבר הגעת לפה, תביא גם חבר ותבוא. כולם יודעים רק צרג, יש לי כבר כפו ביד. מאיה ברו מרכזת ממי בוא לשבת. חניכים, עושים פה כיף חיים. אמא תגידי מה אני אגריתך שמאז. אז יאללה תירשם! ומנור, שגיא, עומר, שמע לי ותבוא, אתה לא תצטער. על העניין ולכל מי ששואל, אני בפעולה הכי טובה בישראל! זכיתי!